עכשיו תגידו את האמת, התגעגעתם אליו? הנה הסיפור שהעסיק היום את המערכת הפוליטית, וכנראה עוד יעסיק הרבה בימים הקרובים, האם אהוד ברק חוזר? אני מספיק לא צנוע בשביל להבחין שבאופן אובייקטיבי, מבחינת הרקורד, הניסיון, המוכרות הבינלאומית, ההיכרות האינטימית, בעיות הביטחון, דינאות, כלכלה, whatever, אני היום יותר בשל וקשיר להוביל את מדינת ישראל מכל אחד מהמועמדים מסביב, כולל נתניהו, שהוא מנוסה, אבל חסר יכולת לקבל החלטות. טוב, הסיטואציה הזאת אתמול, שבה אמנון אברמוביץ' יושב מול אהוד ברק, נשמע לנו קצת מוכרת. המפגש הזה בין ברק לבין אברמוביץ', שבו ברק מספר שהוא חוזר אולי לפוליטיקה ומעניק לאברמוביץ' את הבלעדיות על הסיפור הזה, זה הזכיר לנו משהו מלפני כמה חודשים. אנחנו דיברנו כבר בעבר שצריכים לשים סוף לשלטון המוזר הזה של בנימין נתניהו למען מדינת ישראל. חייבים להעיף אותו, ואתה הסכמת איתי. זה ויכוח, אני גם חושב שיש לך אשמת תורמת לקיומו של ביבי. אני שוקל לרוץ, אני ממש על הקפקס להודיע, וכמובן אתה תקבל את הזכות הראשונית. תביני, אני אנסח את הידיעה ואף אניח אותה במקום בולט, הבולט האפשרי בתקשורת הישראלית. טוב, יוסי וידר, שלום, לילה טוב לך. שלום ולילה טוב. טוב, אני מניח שאתה יושב אתמול מול מהדורת החדשות, רואה את הרעיון האמיתי וקופץ במקום, אומר, רגע, זאת המתיחה שלי. אני אומר שהמתיחה שהפכה למציאות, אבל ברק שרח להגיד דבר, הוא קשיר להיות ראש ממשלה, אבל דבר אחד, למרות הבעיות בדיקציה, בחיים אמיר לא תתפוס אותי, נוסע במיצובישי לנצר, לנס ציונה, במוצאי שבש, במצייץ בטוויטר, לא יהיה. וחוץ מזה אני מתאים להניג את עם ישראל. ועכשיו לסיטואציה הזאת שיוסי פוגש את המתיחה שלו מול הפנים, במציאות הפעם? שמע, האמת שזה כאילו, זה די הפתיע אותי, אבל אם אני אחשוב, כשעשיתי את המתיחה, זה היה נראה לי כאילו, יש היגיון שברק הוא לא באמת פורש או עוזב. זה היה כל הזמן קרה, אתה יודע, ברמזים שהוא פה כדי להיות פה. יוסי, המתיחה הזאת שלך שנחשפה, צריך לומר, בחודש אוגוסט האחרון, אחרי שצפית, נזכיר, באותו כנס של הליכוד, ואז הבאת את אותה הקלטה שלך עם אברמוביץ' שעוררה אז הרבה מאוד רעש. ואנחנו רוצים להביא עכשיו, בפעם הראשונה למעשה, קטע משיחה שהיא מתי, בוא תוביל אתה לקטע הזה. תראה, השיחה הזאת לא חשפנו אותה, כאילו אני כל הזמן לא רציתי, אתה יודע, לעשות עניין, אבל היה קטע שחרה לי, שאמנון התראיין בערוץ 2, ואמר את מה שאמר, ובלשון המעטה לא אמר... בעניין המתיחה שעשית. בעניין המתיחה לא אמר את האמת, אמר שמיד עלה עליי, ומהרגע הזה ביימנו את המתיחה. ועולם כמנהגו נוהג, זאת אומרת, לא קראו לי, לא אמרו, בואי נע... אני אחר כך צריך לראות את זה בטלוויזיה, והוא כותב גם כתבה שאני פלילי, שאני רמאי, שאני עבריין, תשמע דברים קשים. אוקיי, אז אחרי כל הדברים האלה, בוא נשמע את הדברים מדברים בעד עצמם. שבוע אחרי, שבוע אחרי. בוא נשמע. רצינו לכבוד פורים להשמיע מתיחה שלך, עם ברק. לא, אבל זה אני שמביע, אם אתה רוצה תעשה מתיחה, נוספת תקליט, ואני כאילו, אני באמת אזרום איתכם. אבל זה תגנוע, אם אתה רוצה, אני אעזור לך לעשות מתיחה חדשה. יביים מתיחה? לא, אתה תתקשר בתור, אני לא יודע, בתור ביט. אז אתה תדע כבר, מה? לא, אבל אני אעשה כאילו אני לא יודע, אתה לא מבין. אבל אצלי אין דברים כאלה, אתה תראה כל המתיחות. חדש, תעשה חדש, יוסי. טוב, אמנון, תהיה בריא. יאללה, אתה מקצוען, אז שלא יהיה אחד כזה חרה, שיהיה אתה חרה. אתה חדש ואני אשחק אותה היטב. כן, אני אשחק אותה היטב. זאת אומרת, מי מביים מתיחות? מי נגד ביום מתיחות? אתה מבין? יוסי, אני רוצה במעט הזמן שנותר לנו, אתה עושה הרבה מאוד מעשי חסד, הרבה מאוד הופעות, נדמה לי שרק אתמול, נכון? זה אני לא אוהב לדבר בדרך כלל, אתה יודע. אתה לא אוהב לדבר, מה עוד אתה עושה בימים האלה? אני מופיע, אני אומר תמיד שאני בדרן 24 שעות, על שעה אחת מרוויח כסף. כן.
כן. השאר זה, אתה יודע, בכיף ובאהבה, ואני מופיע כל הזמן, זה, אתה יודע, זה הופעות... אבל אתה כל הזמן אומר, יש לי שליחות לשמח את עם ישראל, אתה חוזר ואומר את זה בכל הזדמנות. נכון, כי לשמח את עם ישראל זה שליחות. וכשאני אומר בדרן 24 שעות, על שעה מרוויח כסף, שער היום, אני חושב שאם קיבלתי כישרון כזה, אני צריך לחלוק אותו עם אנשים. עכשיו, כשאתה בא לאנשים מיוחדים, אנשים בעל צרכים מיוחדים, כן, או למבוגרים, מפגש כזה שלך, או לקשישים, ואתה משמח אותם, אתה באמת רואה את הכוח של השמחה. כשאתה בא לחולה במחלקה אונקולוגית, אתה משמח אותו, אתה פתאום רואה את האיש מקבל כוחות להומור, לצחוק, יש... כוחות שזה לא יאומן, זה, זה, זה מרפא. זה, הם אמרו לי, 90% זה הבידור ו10% זה התרופות שנותנים. וזה רופאים אומרים את זה. ואז אני מרגיש שליחות ועושה את זה באהבה גדולה, אתה יודע. ולנו כיף מאוד לשמוע את הדברים, ואנחנו רוצים להודות לך מאוד, יוסי, שבאת אלינו. כראש ממשלת ישראל, אתה בוחר איך להיפרד, כן. לך, יפגי, אני רוצה להגיד לך, לא היה כלום. אין כלום. אני באמת מאחל גם לראש הממשלה שלא יהיה כלום, וגם לכולנו בעם ישראל להבין, יש דעות, שמאל, ימין, אבל אנחנו עם אחד שאסור שהוויכוח הזה ישנה אותנו. אוקיי, יוסי וידר, תודה רבה. תודה רבה לכם.